עכשיו עם אור כחול אני באמת יכולה לדבר. כן, can I stop? Yes. Okay. אז היום אנחנו קוראים מתהילים כף א', שזה תהילים 25. כף ה'. מה אמרתי? אוף, כף ה'. סליחה, כף ה'. ומתחילים בפסוק א'. ואני מזמינה את אבא לבוא לקרוא. לדוד, אליך אדוני נפשי אשא, אלוהי בך בטחתי אל אבושה, על אבושה, אל יאלצו אויבי לי, גם כל קוביך לא יבושו, יבושו הבוגדים ריקם, דרכיך אדוני הודיעני, אורחותיך למדני, הדריכני בעמיתך, בדי אלוהים את ישראל מכל צרותם. אמן. אמן. אני אהבתי את התהילים הזה כי דוד באמת מבקש שאלוהים ילמד אותו את מה באמת נכון לעשות ואת הדרך הנכונה ומה זה בכלל. ואנחנו רואים בפסוק 10 כתוב, עיניי תמיד על אדוני כי הוא יוצא מרשת, יוציא מרשת רגליי. ואנחנו רואים שהוא באמת רוצה לדעת מה האמת. ולפעמים גם אנחנו בחיים שלנו אנחנו רוצים לדעת מה האמת וללכת בדרך הנכונה, אבל אנחנו לא יודעים איך להגיע לזה, איך לדעת מה זה האמת ואיך לחפש אותו בכלל. ואנחנו קוראים בפסוק 4 גם, הוא אומר, דרכיך אדוני הודיעני, אורחותיך למדני. אז הוא באמת מחפש ורוצה שאלוהים ילמד אותו מה באמת הדרך הנכונה בחיים. אבל יש הרבה אנשים שרוצים, שאוהבים את האמת, אבל הם גם לא רוצים לשמוע את האמת. ולפעמים הם יודעים, הם חושבים שהם יודעים הכל. פעם פגשתם מישהו שהוא יודע הכל והוא לא יכול ללמוד שום דבר חדש, ורק הדרך שלו היא נכונה. אני כן. תשע, סליחה. ידרך ענבים במשפט וילמד ענבים דרכו. אז אנחנו רואים שזה מאוד חשוב שמי שרוצה באמת לדעת את האמת הוא צריך להיות ענב. אם אנחנו חושבים שאנחנו יודעים הכל ואין לנו מה ללמוד מאף אחד או מאלוהים או מהתנ"ך, אנחנו לא נלמד שום דבר. ואנחנו רואים שזה באמת חשוב להיות ענב, כי בלי זה אנחנו לא נותנים לרוח הקודש לעבוד. ואז זה דבר ראשון, אנחנו קודם צריכים לדעת שאנחנו צריכים להיות ענבים. זה הדבר הכי חשוב, שאנחנו יכולים רק להתחיל עם זה, ובלי זה אנחנו לא יכולים ללמוד שום דבר. ואז אנחנו ממשיכים לקרוא שמי באמת מלמד את, מי מלמד את דוד פה. אנחנו רואים שזה אלוהים, הוא תמיד מבקש מאלוהים, הוא לא בודק בגוגל, לא שלבדוק בגוגל זה רע או משהו, אבל אנחנו רואים שכל פעם שהוא מחפש את האמת, הוא מדבר עם אלוהים, הוא מתפלל, והוא מחפש בכתובים לדעת את מה האמת. וזה בדיוק מה שאנחנו גם צריכים לעשות. אנחנו צריכים להבין שאם אנחנו רוצים לדעת את האמת, אנחנו צריכים קודם כל להיות ענבים, ואז אנחנו צריכים לבקש מאלוהים לדעת את מה שהוא רוצה להגיד לנו, ולשמוע, וזהו. Amen.